הם רוצים משיח? כן. אז במי זה תלוי? יש בשיר של יום חמישי, כתוב, אנוכי אדוני אלוהיך מהלכה מארץ מצרים, הרחב פיך ועמלהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יכול להתגבר על פרעה, על כל הפירמידת שלו, על כל סוס ורכבו, הכל, לא חסר, ראיתם. אז מה צריך לעשות? הרחב פיך ועמלהו, תבקש. ולא שמע עמי לקולי, וישראל אוהבה לי. ישראל אומרים, לא... יכולים לגמור את החמאס בעזה, לא גומרים אותו. יכולים להכריע את איראן, לא מכריעים אותה. יכולים לנקות את הר הבית מכל השואלים שמהלכים שם. הם לא עושים את זה. אף אחד אחר לא מונע אותך. מי מנע ממך להכיל ריבונות ביהודה ושומרון? אף אחד. אתה עוצר את עצמך. זה הדרך היחידה, כן? אתה יכול לגרש מחבלים, יכול לגרש בני המשפחות שלהם, יכול להרוס את הבתים שלהם, יכול לגרש את כל התומכים שלהם. מי מפריע לך? אתה. אתה. ולא שמע עמי לקולי, וישראל לא אצלי, לא אבלי, והשלחהו בשרירות לבם, ילכו במועצותיהם, יש להם כל מיני יועצים, יועצים משפטיים כאלה, יועצים משפטיים אחרים. אומר לנו אסף, בתהילים, לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי יהלכו, ברגע קט, בשנייה אחת, כמעט, אויביהם מכניע, ועל צריהם אשיב ידי. כל אלה ש... שונאים את עם ישראל, שונאים את השם, יקחשו לו, משנה אדוני יקחשו לו, ויהיה איתם לעולם. והקדוש ברוך הוא יאכיל אותנו מחלב חיטה ומצור דבש ושביעקה. מילים אחרות, תלוי רק בנו. יאללה, הגיע הזמן.